אני ילד מחנו וידוי, ווס מח מי יץ? שחיטה. שחיטה, חנה. ווס מח מי? שחיטה. ובר מגמר השחיטו? נורא ישראל. נורא ישראל. יא, אני ברק את המס הפשטו, ומגיע את השחטו. מי? און שפיצים, תמי שפיצים. און שפיצים. ובוס לייק מנו פלקום, זה כן אין אנטליפון? זה כן אין אנטליפון? זה כן אין אנטליפון. יש כאן אנטליב. יוח יץ מחת שחיתו. והמחת שחיתו מילות הישראל, כלומר אין. ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם שהרשת עשה סבב. ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם שהרשת עשה סבב של הארץ דיברנו על קבול הסדם. נוח קבול הסדם ווס מחמל מילוך רגי תאים מני בלוט אבו גאית מן המילוך אבו גאית מן בלוט צו מזבח הכי צוי צו מזבח הפנימי הכי צוי ווס הברוכם אך ולא מדבר בדקוי ומח את הברוכם ברוך אתה אשר בלטן כל המשם כנש מדושה שלה של הרם צוונו הילוך הסדם נוח הילוך ווס מחמל זריקה, ביף מוש פריצטר? ביף בנת לעבוד מבלוט? ביף ריסטוס? ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם כדי שם ובקדושו של ארון צבנו על זריקה סדה. אונטר נסיק, רגע, איבא נכון נסיק מוש פריצמן זה אונטר. לא מזל. יצ, אני אין לי גמח זריקה. בוס מח מייץ. אפשט, פאר אפשט. שבירה שיריים. נו, שבירה שיריים תלי שמחת. אין גאה גם הזבח צי, ישראל דרוימי. ישראל דרוימי. יצ, מודי אין לי גמח שבירה שיריים, בוס מח מייץ. מגי תאים? בכלל, אפשט. מנהם דיפר. ומאין תירוף הבריונוז, מלך תיריים בדי שבוק בדי עמודים בדי נוז, ומלך דו... בדי פוס, אינצוימס, אגידים. מייץ, מחמן? גידי. בוס מחמייץ, אפשט. ורמק מח אפשט? ורמק מח אפשט? עורך את הישראל. אפילו עלי, אפילו הישראל. יץ, בוס מחר מדיועית. די, מדף יש ארם אנגל שלו.